עופר שאיבות ביוב. אנחנו נמצאים כאן בסדרות ירושלים 20, יפו. אריאל! כן! איפה אתה? מצלם! רואים פה פעולה משוברת של שאיבה. זה אוויר ליציאה בחוץ, נכון? כן, הנה רואים פה את הזרימה בתוך המצלמה של המים. טוב, רגע, אני אפשר שוב. בפנים? בפנים, כן. תכניס, תכניס. פה יש עומד. תכניס. אוקיי. תעצור רגע, תוציא החוצה. בסדר, תוציא החוצה. לאט, לאט, כנס בפנים, כנס בפנים. כנס, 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 כנס. הזווית. כנס, זווית פצועה. כנס.